איך היו נראים החיים שלכם אם הייתה לכם עבודה שאתם באמת אוהבים? אם הייתה לכם עבודה משמעותית, עבודה שמשקפת את התכונות והערכים שלכם. איך היו נראים החיים אם הייתם עוסקים בייעוד שלכם? היי, אני גלית שול, ואני מאמנת לקריירה מסוג שונה. אני עוזרת לאנשים לצאת מתקיעות, לגלות את הכישרונות שלהם, לבסס דרך תעסוקתית המתאימה לאהבות שלהם. אפשר לעשות שינוי תעסוקתי. אפשר לעשות שינוי תעסוקתי מוצלח, אם רק יודעים את הדרך. במשך 15 שנה ניהלתי עסק מצליח של השמת כוח אדם, ועזרתי לאלפי אנשים למצוא עבודה. אך מה שגרם לי למכור את העסק למרות ההצלחה, ולהתמסר לחקירה ולפיתוח טכניקות שעוזרות לאנשים לגלות את הכיוון האמיתי שלהם, הוא מותה של אישה יקרה שכל חייה הלכה לעבודה שהיא לא אהבה, וביום שיצאה סוף סוף לפנסיה התגלה אצלה מחלת הסרטן והיא נפטרה. האישה הזאת הייתה אמי. לא כדאי לבזבז עוד זמן יקר. זה הזמן לגלות איך מתחברים ללב, איך מרוויחים מזה כסף, ותוך כדי כך מקבלים מצפן חדש לצמתים רבים בחיים. אספתי כלים ופיתחתי שיטות שעוזרות לגילוי הדברים שבאמת חשובים לעיצוב נכון ומתגמל של דרך חיים תעסוקתית. והאמת היא שמרגע שהתחלתי להעביר את הידע שלי, ראיתי ניסים מדהימים מופיעים בחייהם של מי שגילה את האני האמיתי שלו. זה הזמן לגילוי הכישרונות והאהבות. זה הזמן לקריירה שמשלבת גם את הלב וגם את רמת החיים שרוצים. אני יודעת שלכל אחד יש כישרון ייחודי וטבעי. הדרך היחידה לסיפוק והצלחה בחיים היא להתחבר לכישרונות האלה. היום אני מעבירה את הידע שלי בסדנאות. בסדנה עוברים תהליכים של זיהוי הכישרונות הייחודיים. תהליכים של מעבר מתקיעות לעשייה אנרגטית. וגיבוש דרך תעסוקתית מתגמלת. אפשר להצליח כבר עכשיו. צריך רק להתחבר לידע ולהכוונה. והצעד הראשון הוא לשמוע את הסוד. כאן, משמאל. להתראות.